ערב טוב, מגי. אז קלת פרס ישראל, היוצרת, השחקנית והבמאית נעמי פולני, הלכה לעולמה בגיל 96. נעמי הייתה מזוהה בעיקר כמי שהקימה וביימה את הלהקות הצבאיות בראשית דרכן, וכמי שיסדה, הפיקה וביימה את להקת התרנגולים, וכיכבה בלהקת הצ'יזבטרון. להקת הזמר והבידור של הפלמח ושל צה"ל בראשית הקמתו, לצד חיים חפר ושייקה אופיר. נעמי היא אחת מהדמויות ששמו אבן דרך בתרבות הישראלית, ואף זכתה קרה על הפעילות שלה. בשנת 2019 נעמי קיבלה את פרס ישראל בתחום התיאטרון והמחול. שנה קודם לכן היא קיבלה את אות הוקרה מיוחד מנשיא המדינה דאז רובי ריבלין בטקס יום העצמאות ה-70 בבית הנשיא. ואף בשנת 2007 קיבלה את פרס אקום על מפעל חיים. נעמי נולדה בשנת 1927 בתל אביב. היא למדה משחק בתיאטרון האוהל, שם שייקה אופיר גילה אותה. היא שיחקה בתיאטרון הקאמרי, למדה מוזיקה וחיברה בין יוצאי להקות צבאיות, איתם עבדה והקימה את להקת התרנגולים, להקת זמר ישראלית מצליחה בשנות ה-60, שמשם אגב נולדה גם להקת הגשש החיוור. נעמי הגיעה למסך הגדול ושיחקה בסרטי קולנוע, ביניהם מישהו לרוץ איתו, שיחקה בתיאטרון הלאומי הבימה, ובגיל 90 הוציאה סינגל בשם קח את ליבי, אותו הלחינה ושרה למילותיו של חיים חפר. נעמי פולני הותירה אחריה שני ילדים, בן ובת, שחזרו בתשובה. הלווייתה תתקיים מחר בשעה 11:30 בבית העלמין כנרת.